אהלן חברים ואהלן חברות וברוכים המצטרפים אלינו לבלוג השקה של הקאנה מבריקר XRS החדש. הרבה דברים שמענו על הכלי הזה, לא מהדברים טובים. גם על תג המחיר שלו שמתחיל ב-360 אלף שקלים ונגמר אי שם ב-370 אלף שקלים, שזה בערך 150 אלף שקלים ביחס ל-XRS הקודם, או יותר נכון, לא הקודם, הוא הולך איתו במקביל. אבל מי שמחפש ביצועי על בשטח, חברים, זה הכלי. ולוג השקה על המבריקר XRS החדש מתחיל עכשיו. אוקיי, אז בואו נדבר בכללי על הכלי הזה, אז נתחיל בזה שאין לו שום קשר לכלי המקורי, כלומר לגרסה הבסיסית או ל-XRS הקודם. השלדה, הכל השתנה פה, הכלי ארוך יותר, רחב יותר ב-10 סנטימטרים, שתבינו, 10 סנטימטרים שלמים, הכלי הזה יותר רחב, זה אומר שהגלגלים שלך תופסים את כל רוחב השביל וזה משהו שצריך לקחת בחשבון. מבחינת המטלים, אז גם מהלכי המטלים, הכל גדל כאן. מהלך מטלים מקדימה, 63.5 סנטימטרים, מאחורה, 66 סנטימטרים. צ'אנט 16, צמיג 32. בגרסה ה-XRS הקודם, הרגיל, זה ג'אנט יותר קטן. זה אומר שהחתך כאן יותר נמוך, כלי שמתקשר קצת יותר. מבחינת כוחות הסוס, אז כאן עדיין אנחנו מדברים על המנוע טורבו ובנזין, שלושה צילינדרים, אבל האספקט שלו גדל ל-240 כוחות סוס, שזה מרשים מאוד. אבל לצד העניין הזה, גם המשקל של האירוע הזה גדל בעוד 200 קילו, כך שאם תשימו אותו מול ה-XRS הרגיל ותיתנו גז, פחות או יותר תקבלו את אותן תאוצות, פלוס מינוס, כי גם המשקל לצד לצד כוחות הסוס משחק תפקיד, אבל שימו לב לרוחב. דבר נוסף שהשתנה כאן והוא מעניין מאוד, בעצם שני דברים מעניינים. קודם כל המטלים, אי אפשר לפספס את האירוע הזה של המטלים המוזרים האלה. אז המטלה כאן, אתם רואים, המשולש עבר למעלה. עדיין אנחנו מדברים על בולמי פוקס פודיום 3, אבל המשולש עבר למעלה. ושימו לב גם בחלק האחורי, גם כאן אתם רואים שבניגוד ל-XRS הרגיש שיש פה שלוש מוטות שיוצאות, פה אחד יוצא מלמעלה ויורד למטה. מה זה עושה? בסופו של דבר, יש פה מהלך מאוד גדול, כמו שאמרנו, אבל גם העייפות מבחינת הנהג והמלחמה עם ההגה כמעט ולא קיימת. מעבר לזה שיש בגרסה הזו גם שלושה מצבי תגבור, שזה מדהים בפני עצמו, כי כשאתה נמצא עכשיו בשביל מהיר, אתה רוצה דווקא שם את ההגה קשה בשביל להרגיש כל דבר, אבל אם אתה עכשיו בדיונה או בחולות או בחלוקי נחל, אתה רוצה את ההגה קצת יותר רך. זה נורא משתנה, אבל אפשר לשנות. יש פה מצב נהיגה ספורט, ספורט פלוס, מה שאתם רוצים. דבר שני שהתווסף כאן, תיבת הילוכים, כפולת מצמידים, שבע מהירויות. תקשיבו, זה קטע, כי אין פה וריאטור. אין פה רצועה שאפשר לקרוא, שזה כבר התחלה לא רעה בכלל. אז זה מה שזה, אפילו זה מגיע עם פאדל שיפטינג כאן. שימו לב לדבר הזה, יש לנו שני פאדל שיפטינג. שימו לב, יש פה מצב לואו. מנואל, נורמל, כאילו ניוטרל, פארקינג, די ואר. ההגה הזה, שימו לב, עם הפס האדום כרגע למטה, אבל הוא למעלה במקור, פאדל שיפטינג גדולים, המושבים נשארו ארגונומיים מאוד נוחים, ישיבה נוחה, כונסי האוויר עברו לכאן. מה עוד אפשר להגיד על הכלי הזה? הכלי הזה יש לו קצת תוספות. הסמארט שוק, זה עוד מערכת שאנחנו מכירים כבר מהקאנם XRS הקודם, בעצם מערכת אוטומטית שמשנה את קשיחות המטלים בהתאם לקרקע על ידי לחיצת כפתור שנמצאת בלוח המכוונים. אגב, מסך מגע דיגיטלי. כרגע רוב הפיצ'רים שלו לא זמינים בישראל וזה קצת מבאס, אבל זה מה שיש כרגע. אז הסמארט שוקס מגיע בגרסה הזו עם כמה מצבים של נוקשות, ספורט, ספורט פלוס וקומפורט בהתאם לרצון שלכם. יש את הגרסה השחורה שאתם רואים שם שאין לה את הסמארט שוקס. בעצם צריך לקייל את הבולמים בצורה ידנית בהתאם לצורך שלכם. ההפרשים במחיר זה 10,000 שקל, כך שאני מאמין שזאת הגרסה הזאת, היא תהיה נמכרת ביותר. שימו לב לספוילר הזה שם. קטע,
אבל נראה טוב, הכלי הזה נראה טוב, הוא רחב. כשאתה נוהג בשבילים, אתה צריך לקחת בחשבון את הרוחב שלו, באמת, כי הוא רחב, הוא פשוט רחב, הוא תופס לך את כל השביל. וזה במקומות מסוימים, זה יכול להיות אפילו מכשול קטן. מה עוד? אז דיברנו על תיבת הילוכים, דיברנו על הבולמים, הדבר הזה נוסע, תקשיבו. חלום. חלום. כאילו זה מכונית ספורט, מכונית על, אם תרצו, למבורגיני, אם תרצו, פרארי שיודעת לנסוע בשטח בצורה קיצונית לחלוטין. בידלוק, כמובן, כל הקונסים עברו שם, כמו שאתם רואים, מאחורה. בקיצור, מכונה, וכאן מביא אותנו לתג המחיר שהוא 370 אלף שקלים לזאת, 360 אלף שקלים לגרסה הזאת, כמו שאמרתי, 10,000 מפרש ביחס לסמארט שוק, לא סמארט שוק. מה עוד אפשר לספר? אם לא סיפרתי לכם הכל, תשאלו בתגובות, אני אענה לכם על כל מה שאתם רוצים. שטח החסנה, אחריות 500 שעות או שנתיים אם אני לא טועה. מה עוד? זה פחות או יותר על הכלי הזה. מקווה שכל המידע עבר לכם כאן כרגע, מקווה שלא שכחתי כלום, ואנחנו רגע שתראו אותי וזהו, אנחנו סיימנו את היום הזה כאן. אנחנו נתראה בבלוג הבא. תהיו לי בריאים, שמרו על עצמכם, ביי. בסיום יום הנהיגות עלתה השאלה הפשוטה, האם המבריקר XRS החדש שווה כמעט 150 אלף שקלים יותר מה-XRS הבסיסי? התשובה כנראה שלא, אבל מי שיבקש לעצמו יכולות על בשטח ימצא אותם שם בדיוק בתוך המבריקר XRS.